אנחנו רוצים לדבר על סודה של מגילת רות. למה אנחנו קוראים את מגילת רות בשבועות? מגילת אסתר זה לא שאלה, זה הסיפור של פורים, אז קוראים בפורים, ואותו דבר אחד. אבל למה הסיפור של מגילת אסתר הוא סיפור שיכול, של מגילת רות, הוא סיפור שיכול להיות כל יום בכל מיני מקומות. זה לא שאלה של, אין בעיה בדברים האלו. זה סיפור שקרה וקורה במשפחות, ולמה מגילת רות מתאימה לשבועות? ואנחנו צריכים לדעת שלמגילה הזאת יש סוד, ויש מסר מאוד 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 מיוחד. ואת המסר הזה אנחנו צריכים בשביל קבלת התורה. יש לנו המון שאלות מה שקרה. למה, מה קרה עם אלימלך? למה הוא עזב את זה בשעה כזאת קשה? אומרים שאם הוא היה, אז הוא יכל ממש לפרנס המון אנשים. ואחר כך, מה שקורה, הוא עוזב ומתים הילדים. ואז קורה דבר שיש לנו את רות ויש לנו את עורפה. ואני חושב שמישהו אמר לי, רות הייתה הזויה כזאת. עורפה הייתה נורמלית, ודווקא עורפה היא השלילית. אבל הכוח של רות היה גדול מאוד, כי היא דווקא בחמותה, באשר תלכי אליה, באשר תמות ימות ושם מקבר. היא רצתה ללכת בצורה הכי טובה שיש, וזה מסירות נפש. אז זה אנחנו צריכים להיות מודע, לדעת שכל מטרתה של מגילת רות זה כל הנושא של חסד. כי היא עשתה חסד עם חמותה. כי שהיא באה איתה. אבל אנחנו צריכים גם לדעת עוד דבר. ואחר כך בשדה היא מגיעה לחזרה לארץ, אז אנחנו צריכים לדעת שזה לא היה פשוט. הגיור שלה מתי היה בדיוק. והיא מגיעה לארץ, והקדוש ברוך הוא סידר שהיא מגיעה בדיוק בלוויה, וכנראה שידרו שם בשידור ישיר בתקשורת את הלוויה, אז כל העולם הגיע. אבל צריך להבין גם מצד שני, שזה אשתו של אדם חשוב כמו בועז. והשאלה מה לעשות? איך היא מגיעה לזה, והיא שואלת עצמה איך בעצם היא רוצה לתת לזה, אז מותר לה ללכת לאסוף כל מיני דברים בשדה. וזה לא דבר פשוט, הצניעות שהייתה שם. אבל היא מגיע בועז והוא עמום. הוא עמום שאישה כדי לא מתכופפת ושומרת על צניעות ושואל מי זאת. והקדוש ברוך הוא, אבל אני במקום רות, הייתי מרים טלפון לבועז ואומר, תראה, אתה מנהיג, אתה לא יכול להישאר, יש לי בשבילך שידור. לא, היא שולחת אותה לשדה, וכמובן שלא נכשלו, אבל למה היא לא... אז יש הסבר, כשאנחנו מסתכלים על המשפחולוגיה של כל ה... שבעצם הייתה קרבה, מה הייתה בדיוק הקרבה המשפחתית, אבל אנחנו צריכים כאן לראות, והייתה כזה, וכשבתהום כל העיר, כמובן ש... ואז היא מציעה, היא בעצם רוצה להציע את רות, וכדי לבנות את המערכת מחדש. וזה היה דבר, וזה היה החזר על החסד הגדול שהיא באה איתה. מגילת רות היא בעצם סיפור פשוט, היא לא סיפור ככה מיוחד. אבל מה? היא מראה חסד בהתמדה. חסד זה לא מספיק. כל אחד מאיתנו עושה איזשהו חסד, אבל חסד כזה של התמדה באשר תלכי לך, וכל הדברים האלו, וכשהיא הולכת וכותפת בשדה, והולכת עם כל הזהירויות, עם כל הצניעות, זה המסרים שרוצים לתת לנו לקראת שבועות. שכשעושים חסד, רוצים לקבל תורה, צריך לעשות חסד. וחסד זה לא מספיק, זה צריך להיות חסד בהתמדה. ולכן כשחזל אומרים, למה קוראים את מגילת רות,
שיש בה לא איסור ולא היתר, זה לא מגילה הלכתית, זה לא... אז למה קוראים אותה? אז אומרים כדי לראות מה השכר של השקעה. מה השכר? מתן שכרה של גומרי חסדים. זה המיוחד ב... כשאתה עושה חסד ואתה עושה אותו בהתמדה, זה המסע, אז אתה מגיע לך לקבל את התורה. לכן בשבועות אנחנו קוראים את מגילת רות. לוקחים כאילו סיפור פשוט, והחסד הוא צריך להיות תמיד. יש גם את כל הסיפור של המשפחה, מה עשתה רות בזמנו, מה עשתה נעמי, איך היא. והיא אחר כך בעצם הייתה אימא, זה מה שהיא קיבלה. היא הייתה אימא, עובדה שהיא נתנה לגדל אותה ונתנה לה לתת את השם והכל. כשאתה עושה חסד בהתמדה, אתה בונה עולמות. אז מגיע לך התורה. ולכן במגילת רות קוראים את הדברים בצורה מדוקדקת וצריך ללמוד את הסיפור. וברוך השם נכתב על זה הרבה, הרבה דברים חשובים וטובים. אנחנו, תלמידי הרב בחרך, לומדים את אמא של מלכות, הוא תמיד היה מדגיש לנו את איך נתנו את החסד הגדול. אז בבקשה, רוצים את התורה, צריך שיהיה דרך ארץ יפה וטובה, ומגילת רות, כאילו לוקחת סיפור ומראה לנו איך אתה מתכונן במידות שלך כדי לקבל את התורה. אז נוכל לקבל את התורה באהבה ובחסד ובנתינה אחד לשני, ואז זה קבלת תורה הטובה ביותר שיש.